اشهد ان محمد رسول الله اشهد ان محمد رسول الله اكبر ממשלה של גזענים די להריסת בתים זה של הטאבו לפני קיום המדינה בפלסטין 30 דולום היום איפה? זה ברווס על יד תמרה רווס ותלמון וצפון זה על יד אקו ועכשיו אומרים לי אין לי מגרש אחד אפילו המגרש שאני גר פה רוצה לקנות אותו הם לא רוצים למכור לי כל שנה אני משלם 50 אלף שקל כנס ורוצה לקנות אני מתכונן אליהם עד עכשיו הם לא רוצים למכור לה מאז 48 עד היום זה מדיניות של חניקה חונקים את היישוב הערבי ואת הציבור הערבי. אנחנו קוראים כאן בקור רם, רוצים צדק. צדק אומר קורת גג לפני חוק תכנון ובנייה. אנחנו כאן בתל אביב כדי שהקול שלנו יישמע. יש עשרות אלפי צווי הריסה. אנחנו רוצים שהם יוכשרו, שנשב, שתהיה אמנה משותפת בינינו לבין הממשלה. זה מגפה שהיא נמצאת בערים מעורבות, נמצאת בנגב, נמצאת בצפון, נמצאת כמעט איפה שיש יישוב ערבי, אוכלוסייה ערבית, יש מתקפה של הריסת בתים. וזהו פשע יומיומי שקורה. מי שהורס את האחר, הוא הורס בעצם את עצמו. וחדי וחדי על מוחתל غير الوحدي ما في حل. אנחנו רואים בנגב כמעט 1,000 הריסות בשנה. זאת אומרת ששוב, אין לנו הריסה פה ושם וסביב דיונים משפטיים, אלא יש לנו כמה הריסות בשבוע, ולפעמים זה יכול להגיע גם לעשרה בתים ביום. אני רק רוצה לצטט את השופט אור, מה אמר? אמר, אני לא מקבל את הטענה שאין תקציבים. אם אין תקציבים, בבקשה תחלקו את העוגה מחדש בצורה שוויונית וצודקת. אנחנו מעבירים כאן מסר, אם אתם מדברים איתנו בשפת הבולדוזר, אז אי אפשר. כן, זאת מלחמה, זה לא חדש. זאת מלחמה שמדינת ישראל מנהלת נגד אזרחים ואזרחיות. והכלים של המלחמה הזאת הם לא טנקים, אלא בולדוזרים. אבל במלחמה מודרנית אין הבדל בין טנק לבולדוזר. אני קורא לציבור היהודי לחבור אלינו כדי להשמיע קול יחד למען קורת גג. כן, כן, להגנה! לא, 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 עקירה!